לקחת את הזמן שלך ללמוד תורה? מי עשית טובה? שאחרי 120 יש מישהו שיעלה את הנשמה שלך למעלה, שלא תרד למטה לגיל גיהנם? למי עשית טובה? עזוב את העולם הבא, מדברים עולם הבא, הוא יעלה אותך, בעולם הזה שבלילה תוכל לישון בשקט? לא תחשוב איפה יש לך משתובב, באיזה מועדון, התקוטט, מי הסתבך, הוא עם סמים, לטף, שחדת, מה הוא עושה? שטוי, מטוי, לא יודע מה, כל מיני שטויות, אבלים, פחד. אם יתחתן, מה יביא הביתה? גידמת, מצורעת, לא יודע מה יביא לך הביתה. גויה, לא יודע אם אתה הולך להסתבך. אללה, בניך כסתילי זה, איתים סתובבים לשולחנך, למי עשית טובה? תגיד לי אתה. למי? אני אומר לכם, זה משהו מטורף. אדם שמוכן שהילדים שלו ילמדו במקום בלי תורה, בלי יראת שמיים, אני לא מצליח להבין את איך הוא יושן בלילה. אני יודע איך הוא לא מפחד. הכלה שלי, אשתו של הבן שלו, היא גננת. אז היא שמעה שאני דיברתי על דודו פרוק. אתם יודעים מה היא אמרה לבן שלי לאבינועם? היא אומרת, אבא שלך דיבר עליו. אצלי בגן ילדים, בגן, בגיל 5, שרים את השירים שלו בעל פה. אתם שואלים על מה אני מדבר איתכם? כאילו לאן, לאן, לאן? לאן? אתה רואה כל כך הרבה רצח, כל כך הרבה דם, כל כך הרבה שטויות, כל כך הרבה... בואי נבלה... לאן עוד נגיע? יש תורה, רבותיי, בין חזון יפרע עם, שיש תורה יש לאן ללכת. שיש תורה יש לאן לצרות. שיש תורה יש מי ש... שיכוון לי את החיים. תורה זה GPS, רבותיי, מי שהולך במקום שהוא לא מכיר, הגיע לחוץ לארץ, והוא נוסע בלי GPS בכבישים שמה, תראות לך. לא צריך שמה, פה בארץ היום יש כבישים, אתה טעית בפנייה אחת, סע ג'אנה, מה שתמצא חזרה. אין, רק תיסע. למה, למה? יש לך GPS, סע. תורה אומרת לך, עצור, עצור. תן זכות לדימה, תן זכות, ימינה, ימינה, שמאלה, שמאלה, פה לא לעשות, פה כן לעשות. שבוע ישבתי עם איזה אימא. אני שלומד בספר חילוני. מה זה שבוע? כמו בעיה. ישבתי איתה, סיפרה לי מה עובר בכיתה. התעללות בצד המורה, מזעזע. ילד בכיתה ב', מורה, מורה, זה מורה. צריך להשאיר אותה בגנון. היא מתעמתת עם הילד, היא רבה איתו. היא עושה לו דווקא, ומשעה אותו מהבית ספר, דברים הזויים! ילד שמקבל סימון איקס בכיתה. שבתי איתה והסברתי לה דברים. טק, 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 טק. אומרת, שמע, אני עמומה, אמרתי לה, מה קרה? אמרתי לי, כל מה שאתה אומר, אמר הפסיכולוג. אמרתי לה, כן, הוא תלמיד שלי. מה, הוא יודע משהו שאני לא יודע? מה, מה הוא יכול לדעת? מה? בתוך התורה יש הכל, הפוך בה, הפוך בה, לכל הבא, זה דברים פשוטים. זה א', ב'. אמרתי לה, אבל אני אגיד לך, תגידי גם שהוא לא אמר לך. אני אגיד לך משהו שהוא לא אמר לך, כי הוא חילוני. תוציא אותו מבית ספר חילוני, שים אותו בית ספר דתי, את זה הוא לא יגיד לך. אמרתי לי, זה לא, בטח, מה הבעיה שהוא יגיד? אתה רוצה שבן שלך יחיה? תוציא אותו, תני לו תורה, תני לו לנשום קצת קדושה, להכיר את אבא שלו. מסתובבים בעולם בלי משמעות לחיים. שום משמעות. שום משמעות לחיים, שום משמעות, שום מציאות. כולם מחפשים רק לברוח מהמציאות. או אם זה עם אלכוהול, או אם זה עם סמים, כל הזמן בריחה, בריחה מהמציאות. או לברוח למזרח, או בריחה פיזית עם הגוף, לברוח מהארץ, או בריחה בתוך התמודים. אז הייתי שם בחולון, דיברתי שם, היה מלא צעירים, ברותי יוצא אליי בחוד, דיברתי איתם על כל הזדות שיש ברחוב. ותראו איך זה נראה, ותראו איזה רצח מתואר, ותראו מה זה חבר שלכם. והיו מוכרים ברחובות לאנשים נייס גאי. אתם יודעים מה זה הנייס גאי זה עשה לאנשים? אני ראיתי אנשים שהתפרק להם המשפחות. היו מוכרים את זה בקיוסקים. רבותיי, זה רע על עכברים. זה כימי, זה דופק את המוח, סוחף את כל התאים במוח. אני אומר לכם, אני ראיתי אישה שבכתה לי בטלפון, אתה לא מבין מה הבא, אז אני עושה, הוא שובר את הבית. דפק לו המוח! הם מוכרים, מה אכפת להם? יש כסף שישרף העולם. מישהו אכפת לו ממה שחוץ מכסף? יוצא אליי בחור אחר שדיברתי שם, תשמעו אומר, מה לי כבוד הרב? אני הייתי מעשן נייס גאי במשך שנתיים, הדפק לי השכל. אומר לי, עשיתי שטויות, ישבתי בכלא במשך כמה שנים, יצאתי, היום אני מנסה לעשות לעצמי דרך. 5 שנים לא שמעתי שום הרצאה של רב, היום זה הפעם הראשונה שהגעתי. אומר לי, דיברת כל מילה שאמרת אמת, קראת לי את הבטן עם סכין.
אני רוצה לבוא לשיעורים, אני רוצה להתחזק. אין דרך אחרת.